שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על הנושא של חרדות ופחדים. וחרדות ופחדים, כמובן שיש הרבה דרכים לצאת מחרדות ופחדים, והפעם ניתן עוד היבט לאיך בעצם אפשר לצאת מחרדות ופחדים. וכשאני אומר היבט, פירושו שזה עוד אחת מהנוסחאות המדויקות והמוחלטות שמי שיעשה אותה עד הסוף יצא מחרדות ופחדים. זאת אומרת, זה לא עוד משהו שאם תנסה אותו בסוף יתברר לך שזה לא עובד ואתה צריך להחליף שיטה. לא צריך לעשות החלפת רכבות באמצע. מי שיבחר את הרכבת הזאת, וזה לא משנה איזה רכבת, כל הצעה שאני נותן אותה, אם בן אדם ייקח אותה עד הסוף שלה, עד הקצה האחרון, הוא יצא מכל החרדות וכל הפחדים והרגיש טוב אמיתי, כפי שהוא לא הרגיש טוב מעולם, כפי שהוא לא ידע שאפשר להרגיש טוב כזה. חיים טובים שאין בהם שום טיפת חרדה אחת, שום טיפת פחד, חיים יפהפיים בלי להחליף רכבות באמצע. והעצה שאני רוצה לייעץ היום לגבי נושא של חרדות ופחדים היא לשאול למה עד הסוף. מה זאת אומרת לשאול למה עד הסוף? פירושו של דבר, הנוסחה לצאת מכל החרדות וכל הפחדים, או אחת מהנוסחאות, היא שבן אדם יחקור ויגלה את שורש הפחד שלו. מי שיתבונן בעניין הזה של החרדות ופחדים יראה שכל החרדות ופחדים תמיד יש בהם מעורב דבר כלשהו של ספק ושל חוסר ודאות. והספק המרכזי או היחיד שיש לאדם זה שאף אחד בעולם לא מסוגל להסביר ממה הוא מפחד. מה זאת אומרת? ישר בן אדם אומר, מה זאת אומרת? אני מפחד שלא יקרה לי ככה וככה. למה אתה אומר שאף אחד לא יכול להסביר ממה הוא מפחד? הנה, אני מפחד מזה. אני, יש לי פחד מאוד מוגדר. אבל אף על פי כן אני אומר שאף אחד בעולם לא מסוגל להסביר ממה הוא מפחד. מה זאת אומרת? נגיד שבן אדם עכשיו מפחד לעלות על טיסה. אוקיי, אתה מפחד לעלות על טיסה. למה אתה, או נגיד מפחד לנסוע בכביש מהיר, או מפחד להיות במקומות סגורים, כל מיני פוביות למיניהן. עכשיו אתה מפחד, עכשיו נשאל בן אדם, למה אתה מפחד? כי אני מפחד שאם אני אהיה במקום הזה וזה, אני פתאום מתעלף, אני פתאום אני אבד את ההכרה, פתאום אני אשתגע, פתאום אני אעלה ללחץ דם, פתאום יקרה לי משהו. עכשיו האדם, בגלל שהוא לא חכם גדול, אז הוא חושב שאם הוא אמר, אז הוא אומר, הנה, אמרתי ממה אני מפחד, אני מפחד שאני לא אתעלף, אני מפחד שאני אבד את ההכרה. אבל לא אמר בעצם שום דבר. למה? כי גם שאתה מפחד שאתה אבד את ההכרה, ומה אתה בעצם מפחד? אתה מפחד מזה שאתה אבד את ההכרה? למה אתה מפחד מזה שאתה אבד את ההכרה? למה? למה אתה מפחד להתעלף? למה אתה מפחד שיפול עליך הבניין? למה אתה מפחד להיחנק? למה אתה מפחד? מה זאת אומרת? אני לא רוצה למות, אני לא רוצה ככה, אני לא רוצה ככה. אז רגע, אז קודם כל, אם בעצם אתה לא רוצה למות, אז אתה לא מפחד להיחנק. לא להיחנק מטריד אותך. מה שמטריד אותך זה הפחד מהמוות. זה משהו אחר, אתה לא רוצה למות. זה עניין אחר. רק שתבין שאתה צריך להגדיר ומה אתה מפחד באמת. עכשיו נשאל, ולמה אתה מפחד למות? מאיזה סיבה אתה מפחד למות? תראה, כי אם אני אמות, מי ידאג לילדים שלי? מה יהיה איתי? מה עם הפרויקטים? כל מיני פחדים כאלה ואחרים. אתה מפחד למות. מה זאת אומרת? מה? מאיפה הבאת בכלל את השאלה הזאת? למה אני מפחד למות? מה? למות זה לא מפחיד? מאוד מפחיד למות, נכון? אוקיי, אבל למה בכל זאת אתה מפחד למות? אין בעיה, לימדו אותך שלמות זה לא טוב, אתה כל היום עובד מבוקר עד ערב כדי לחיות, כדי לא למות, אתה חולה, אתה לוקח תרופה כדי לא למות, נכון, יפה מאוד. אבל למה אתה מפחד למות? למה? מה הסיבה? מי שבעצם מתמקד במה שקורה כאן עכשיו, הנושא הוא מאוד פשוט. האדם לא מסוגל להסתכל, להגיד, מזה אני מפחד. ממה? מה אתה מפחד? כן, אתה תמות, אז מה יקרה? תראה, אני מפחד, בוא עכשיו נלך על אחד מהתרחישים. אני מפחד שאם אני אמות, אחרי שאני אמות, יקחו אותי לגיהנום, יתעללו בי, נגיד, אוקיי? יתעללו בי, יכסחו אותי, לא יודע מה. השטן יתפוס את נשמתי ויתן אותה מאכל לתנינים, אוקיי? אוקיי, ולמה אתה מפחד מזה כל כך? כי אני לא רוצה את זה, אני לא... זה לא טוב. כן, אבל למה? למה זה לא טוב? למה אתה כל כך מפחד? מה מפחיד אותך? מה, אתה יודע מה זה? אתה בדקת את זה? אתה היית שם? לא בקטע של זה יקרה או לא יקרה, אבל למה אתה מפחד מזה? מה מפחיד אותך כל כך בזה? אז יחב לך, אז תסבול קצת. נו, אבל למה אתה מפחד מזה? מה, אתה כל כך בחרדה גדולה? שמה יקרה לך דבר כזה וכזה? ומה אתה מפחד? מה הוא אותו דבר שממנו אתה מפחד? מה יוצר את הפחד? בשורה התחתונה, קודם כל שנבין מה קורה כאן בלוגיקה. בלוגיקה קורה כאן משהו פשוט. כל פחד ופחד שהאדם מקפיץ אותו, שואל עצמו, אבל למה אני מפחד מזה? נגיד לדוגמה, הילדה נוסעת לטיול בחול, ואז האמא מפחדת. אבל למה מפחדת?
אז זאת אומרת, למה אני מפחדת? כי הילדה לא בשליטתי, אני לא יכולה להכיל אותה, אולי יקרה לה משהו, וכו' וכו'. כן, אבל למה את מפחדת? כי אני יכולה להיפצע. ולמה זה מפחיד אותך? כי אני לא רוצה שהיא תמות. ולמה זה מפחיד אותך אם היא תמות? מה זאת אומרת? כן, כן, אבל למה זה מפחיד אותך אם היא תמות? כי תראה, כי צריכה ככה וככה וככה וככה. כן, אבל למה זה מפחיד אותך שיקרה ככה ולא אחרת? מה הסיבה? למה זה מפחיד? בשורה התחתונה, מי שיחפור קצת לעומק יגלה שהוא בעצם מפחד להרגיש רע. זה כל הסיפור כולו. בן אדם, מסיבה לא ברורה, ולכן בעצם שואלים למה, כדי לברר את הסיבה. בן אדם מסיבה לא ברורה, החליט שזה טוב וזה רע, הוא החליט שככה זה טוב וככה זה רע. וברגע שהוא החליט שככה זה טוב וככה זה רע, עכשיו התחילו לבוא פחדים. קודם כל הוא מחליט שלסבול זה רע. אחר כך הוא מחליט, קודם כל הוא מחליט שהוא קיים, אחר כך הוא מחליט שהוא רוצה. כל מיני החלטות, בן אדם מחליט החלטות, בן אדם לא בדק אותם, בן אדם לא חקר אותם, בן אדם פשוט מחליט, הוא מחליט שזה טוב וזה רע. ואז נוצר לו הפחד והחרדה. מה שאני בעצם בא לומר, זה שכל פחד וחרדה בעולם, אם בן אדם ישאל את עצמו, מספיק לי, למה אני מפחד, מאיפה זה נובע, ומה הסיבה, אבל למה אני לא רוצה את זה? אוקיי, אני מפחד שלא יקרה ככה, ולמה אני לא רוצה שיקרה ככה? כדי שאני לא רוצה שיקרה ככה, ולמה אני לא רוצה שיקרה ככה? כדי שלא יקרה ככה. אוקיי, אני לא מפחד. בסופו של דבר, אוקיי, ולמה אני לא רוצה שיקרה את הדבר האחרון? קודם כל, תנסה להבין מהו אותו דבר האחרון שמה אתה מפחד. מה אתה מפחד? ומה? שמה יקרה? מה אתה לחוץ כל כך? מה הלחץ? אפילו בלי שכל גדול, צריך להבין שאין מה לפחד, נגיד מהמוות. מה אתה מפחד מהמוות? אתה לא יודע שבסוף אתה תמות? מה אתה לחוץ כל כך? לא, אבל אם אני אמות, מי ידאג לילדים שלי? אני לא רוצה שהם ימותו ברעב. גם אתה וגם הילדים שלך תמותו, אל תדאג. לא צריך לדאוג, כולם ימותו בסוף. לא לדאוג, מה אתה לחוץ? אבל אני אומר, מי שרצה להעמיק בסוף, לגלות את השורש של העניין, בסופו של דבר הוא יגיע למסקנה, למה אני מפחד? כי אני לא רוצה את הדבר הזה, ובגלל שאני לא רוצה אותו, לכן אני מפחד, כי אני לא רוצה שהוא יקרה. כי אם אני רוצה שיקרה ככה, ואני לא רוצה שיקרה ככה, אוטומטית זה יוצר פחד, כי אני לא רוצה שיקרה את הדבר הרע. ועכשיו השאלה הנשאלת היא, אחרי שבנם מצליח להבין ממה בדיוק הוא מפחד, מהו אותו הדבר הספציפי שמנו אתה מפחד, מהו אותו דבר הספציפי שאותו אתה לא רוצה, ושבגללו אתה מרגיש רע. עכשיו אני צריך לשאול את עצמו, אבל למה אני לא רוצה את הדבר הזה? מה הסיבה שאני לא רוצה את הדבר הזה? הבנו שאני לא רוצה את הדבר הזה, אבל למה? כי אם בן אדם לא מסוגל להסביר למה הוא רוצה את הדבר הזה ולא רוצה את הדבר הזה, אם בן אדם לא מסוגל להסביר למה הדבר הזה רע בעיניו, הוא מטורף לגמרי. למה הוא מטורף לגמרי? כי הוא סובל בלי להבין למה הוא סובל. הוא נמצא בחרדה בלי להבין למה אתה בחרדה. בן אדם שלא מסוגל להסביר ממה הוא מפחד, הוא משוגע על כל הראש. כי מלא, אם היית מסוגל להסביר מה אתה מפחד, בסדר, אולי אתה משוגע, אולי אתה לא משוגע. אבל לפחד, בלי להבין מה אתה מפחד, אז מה, אתה משוגע לגמרי? למה אתה מפחד בכלל? אז אם אתה לא מפחד, לפחות תנסה להבין, ממה אתה מפחד? ממה אתה מפחד? מה הפחד? ומילת המפתח היא המילה אמת. האדם צריך להיות אמיתי עם עצמו עד הסוף. אדם צריך לקחת את אותו דבר שמנו מפחד ולברר את האמת ולשאול את עצמו, האם באמת אני צריך לפחד מהדבר הזה? ומי שיעשה את זה מספיק פעמים, הוא בסופו של דבר יגיע לנקודה שכן צריך לפחד. למה כן צריך לפחד? כי הדבר הזה רע, והדבר הזה טוב. וצריך לפחד מהדבר הזה, כי הדבר הזה רע. אבל מי שיהיה אמיתי עם עצמו עד הסוף, ישאל עצמו, רגע, אבל האם באמת הדבר הזה הוא טוב, הדבר הזה הוא רע? מה האמת? האם באמת יש הבדל בין הדבר הזה לדבר הזה? ולמה? מה הסיבה שהדבר הזה יותר טוב? מה הסיבה שהדבר הזה פחות טוב? מי החליט? מי קיבל את ההחלטה? מי החליט שאני ארצה את הדבר הזה ולא את הדבר הזה? מי החליט? ומי שיחקור עד הסוף, עד הנקודה הראשונה, וישאל עצמו למה ולמה ולמה, בסופו של דבר הוא יראה את האמת שהכל אחד. וכאשר הכל אחד, ממילא אין שום פחד ושום חרדה. ונסכם, אחת מהדרכים המדויקות והמוחלטות לצאת מכל החרדות וכל החרדות וכל הפחדים, לא חצי, כל החרדות וכל הפחדים בעולם, בלי כדורים ובלי פסיכולוגים ובלי פסיכיאטרים ובלי חוכמולוגים כאלה ואחרים, היא על ידי זה שאדם שואל את עצמו עד הסוף את השאלה למה. למה אני מפחד מהדבר הזה? למה אני לא רוצה את הדבר הזה? מה הסיבה? ומי ש... יגיע לקצה האחרון, למה אני רוצה את הדבר הזה ולא רוצה דבר אחר? בסופו של דבר הוא יראה שהכל מושלם, ואז הוא לא כמו טיפש שלא מבין, במקום להיות טיפש שלא מבין ממה הוא מפחד, הוא יהיה חכם שמבין
שאין ממה לפחד, ושיהיה לכולם המשך יום של שקט נפשי אמיתי.